בוקר טוב לכולם. היום פסח שני. האמת שאין בשום מקום תיעוד מפורש שהיום זה יום פטירת רבי מאיר בעל הנס. ומכל מקום נהגו בכל תפוצות ישראל לציין את היום הזה כיום פטירתו. כן, אבל האמת שלא, אין שום תיעוד מפורש על כך, אבל ככה נהגו. אנחנו הם לישראל, אם אינם נביאים, בני נביאים הם. כן. רבי שמעון, ואז רבי מאיר. נכון, יש גם כאלה שאומרים שזה לא זה. מה שמעניין רק שלא אומרים מתי כן, אומרים זה לא, וטוב מה כן, זה לא אומרים. אז עכשיו כולם את הכסף. אבל רבי מאיר אומר, לא היו באים, הוא אומר, לא? זה י"ד באייר, לא אומרים אותה חנון, יפה, טוב. ממי? הרב יוסף הדס, עליו השלום. זכותו תגן עלינו, טוב. זה נראה פה שכולם הלכו לרבי מאיר בעל הנס, אה? נראה שכולם פה הלכו לרבי מאיר בעל הנס. טוב, האמת אנחנו היינו ברבי מאיר בעל הנס רק פעמיים כל החיים. פעם אחת בגיל קטן, כן, פעם אחת לקח אותי אבא שלי עליו השלום. פעם אחת החברים שלנו הסיעו אותנו. מה? לא, מה פתאום? היה לפני חנוכה. לפני חנוכה. כבודו היה אצלנו. כן, לא. טוב, אנחנו היום נתחיל את פרק י"ח. אנחנו מלכים ב' פרק י"ח. ונקווה שנספיק גם לקרוא כמה קטעים מדברי הימים שמספרים על הפסח המיוחד שעשה חזקיהו לעם ישראל, שזה לא היה בחג הפסח, אלא היה בפסח שני, ממש כמו היום. טוב, פרק י"ח: ויהי בשנת 3 להושע בן אלה מלך ישראל, מלך חזקיה בן אחז מלך יהודה. אז אחרי שסיימנו עם גלות עשרת השבטים ותום ממלכת ישראל, עכשיו אנחנו, וזה קרה בזמן מלכותו של חזקיה. אז עכשיו הכתובים מתארים לנו את כל מה שעשה חזקיה בתור מלך יהודה, וגם בתחילת מלכותו היו עדיין שבטים שנשארו כאן, כי הגלות האחרונה קרתה בשנה השישית למלכותו. אז במשך שש השנים הראשונות עדיין חלק מעשרת השבטים היו כאן בארץ ישראל, והם היו תחת גם מלכותו של חזקיה, חלק מהם לפחות. ואם נסתכל ונראה שאחד מהמלכים שיש לו ממש התייחסות נרחבת בספר מלכים זה ספר חזקיה. רוב המלכים יש להם התייחסות של פרק, שניים, לפעמים כמה פסוקים. חזקיה, יש כאן התייחסות לחזקיה במשך שלושה פרקים לא קטנים. והוא היה באמת אחד מהמלכים הכי צדיקים שהיו במלכות דוד, והיה ההפך הגמור מאביו. אביו עשה את העבירות החמורות ביותר. גם הוא גרם את המיטה של אביו? כן. אביו עשה את הדברים החמורים ביותר שיכולים להיות. ידע ריבונו והתכוון למרוד בו. איך הוא למד להיות דתי היום ככה? אם בן אדם גר בבית שהכל תורה, הכל עבודה זרה, אומרים שלפעמים אדם, אדם לפעמים שגודל בבית מסוים, או שהוא גודל כמו שהבית מנחה אותו, או שמרוב שהוא לא רוצה להיות כמו הבית הזה, אז הוא יוצא ההפך הגמור, לצורך העניין, כן? לפעמים ילדים שגדלו בבית של הורים גרושים, או שגם הם יהיו גרושים, או שהם יעשו את כל המאמצים שמה שקרה להורים שלהם לא יקרה אצלם. וכנראה שכיוון שהוא ראה שאחז הלך בצורה כל כך קיצונית נגד הקדוש ברוך הוא, וזה לא רק שהוא הלך נגד הקדוש ברוך הוא, הוא גם קיבל על הראש, הוא נלחמו בו רצין מלך ארם, נלחמו פקח בן רמליהו, הוא נהיה משועבד למלך אשור,
וכשחזקיהו מסתכל על זה ואומר, רגע, רגע, כשסבא שלי יותם היה, סבא שלי כבש את עמון והיו מעלים לו מיסים והכל היה טוב, אבא שלי, ברגע שהוא הלך נגד הקדוש ברוך הוא, חטף על הראש כמו שכמעט אף מלך מלכי יהודה לא חטף לפניו. אז מה הוא הבין? אז הוא הבין שלא כדאי ללכת נגד הקדוש ברוך הוא. אם בחוקותיי תלכו, ונתתי. ואם לא, תלכו, לא נתתי. כן, בסדר, טוב, אנחנו לא נכנסים עכשיו לענייני חינוך ילדים, כן, זה לא. כן, כן. בעיקרון, חזקיה היה ההפך הגמור מאבא שלו, ומכל הבחינות, גם מהבחינה הרוחנית, גם מהבחינה הגשמית. בזמן אחז סבל פה מהמלחמות שנלחמו בו מלך ארם ומלך ישראל, הרבה הרוגים, הרבה שבויים, הבן שלו הגדול נהרג, ואחר כך כדי להינצל מהם, אז הוא היה צריך להשתעבד למלך אשור, לעלות לו מס. בקיצור, העצמאות של ממלכת יהודה נפגעה במידה אנושה בזמן אחז, וזה היה כפוף לירידה הרוחנית שהייתה. סגר בתי כנסיות, סגר בתי מדרשות, ביטל את עבודת המקדש, כמו שראינו בדברי הימים, כן? קיבלו את הנרות, ביטלו את הקטרת הקטורת, ביטלו את קורבן התמיד. במשך 16 שנה שהוא מלך, הוא עשה כאן שינויים מרחיקי לכת לרעה. בא חזקיה והצליח במשך 29 שנות מלכותו לתקן דברים רבים, לערוך שינויים משמעותיים ולהביא את עם ישראל לשיאים רוחניים שלא היו עד זמנו, כמו שנראה בהמשך. והכל, כן, קרו אחד לשני. ברגע שיש מצב רוחני גבוה, אם בחוקותיי תלכו ונתתי, ואם בחוקותיי תמאסו, כמו שנראה בשבוע הבא בפרשת השבוע, אז יש שם מגוון של כללות, שכל אחת מהן בפני עצמה כללה נוראה, וכשכולם ביחד, אז ודאי שבן אדם שיעבור את כל הכללות האלה, זה יהיה בבחינת שבור את החבית ושמור את ינה, לעבור את כל הכללות האלה ולהישאר אחר כך עוד עם, זה ממש אחד הפלאים הגדולים שיש בתבל. זה רק ההבטחה של הקדוש ברוך הוא, כן? שאומר, ואף גם זאת ביותם בארץ אויביהם לא מאסתים ולא געלתים לחלותם להפר בריתי איתם. כמה וכמה עמים גדולים שכבשו את כל העולם המוכר, ואחרי כמה עשרות שנים לא נשאר מהם זכר, והיום הם רק כתובים בספרי ההיסטוריה. אתה תחפש את המצרים הקדומים, תחפש את היוונים הקדומים, את הבבלים הקדומים, אתה לא תמצא. שער טיטוס, כן? נכון, הוא עומד לתפארה והכל, אבל מה נשאר מטיטוס? מה נשאר מטיטוס? מת מות נבל. עם המנורה, ועם הזה. כן. איך הקדוש ברוך הוא לא הביא איזה מבול, איזה רעידת אדמה שם, לפחות לשבור את השער. תראה... זה אומרים שהיה הרב יוסף קנמן. הרב יוסף קנמן, הרב של ראש שיבת פונוביץ', כן? שהגיע לאיטליה, ביקש מהנהג שלו, כן? שאמר לו, אני נמצא ברומא, תסיע אותי לשער הניצחון של טיטוס. אמר לו, מה דחוף לך? אמר לו, אני צריך. כמה דקות ולא הרבה זמן. הגיע לשם, יצא מהמונית, עמד מול השער ואמר, טיטוס, טיטוס, כמה גדול היית, כמה חזק היית, ניסית להילחם בקדוש ברוך הוא, והחרבת את בית המקדש, והגלית את ישראל והכל והכל והכל. מה נשאר ממך? מה נשאר ממך? הנה, העם הזה שכל כך רדית בו, והרגת בו, וביזית אותו, והשתעבדת בו, ועשית לו את כל מה שרק אפשר. הוא חי וקיים, תוסס ובועט, ואתה הלכת לחרפות ולגרעון עולם. טוב, אז אומר פה ש... יתוש, כן. ויתוש, אחרי חצי שנה, כבר לא חי, כן? כל בריאה שיש בה, שאין בה עצם, לא מתקיימת יותר מ-12 חודש. אבל זה אומר, אכל אותו, הקדוש ברוך הוא השאיר אותו, איך יתוש נכנס? 7 שנים ניכר לו במוח, עד שמת. לא מת ככה מכה אחת. לאט לאט. לאט לאט, כל הזמן ככה. היה, נתאר לעצמנו אנשים שיגורו באתר בנייה עם קונגו במשך 7 שנים. כל היום, קונגו. מהבוקר עד הערב. אני אומר, נחשוב 7 שנים הזה. זה היה לו קונגו בראש. והוא לא יכול לשים איזה משהו, איזה אטמים לזה. זה בתוך הראש.
אדם יש לו קונגו מבחוץ, שם התמים לאוזניים, שומע את זה בכמות ככה יותר פחותה, בתדירות יותר, בדברים יותר נמוך, אבל זה בתוך הראש! מה יסתים? מה יסתים כדי לסתום את זה? אין לסתום! גם הנפח שדפק לו, חודש אחד הצליח, אחר כך כבר חזר לקדמותו. טוב, נמשיך. היתוש התרגל, כן. אז אומר, אז בשנת 3 הושע בן אלה, אז מלך חזקיה בן אחז מלך יהודה. אומר, בן 25 שנה היה במולכו, ו-29 שנה מלך בירושלים, ושם אמו אבי בת זכריה, כן? אז חזקיה מלך מגיל 25 עד גיל 54, והוא מלך במשך 29 שנה, שנחלקו לשתיים. 14 שנה הראשונות הוא עשה את כל השינויים המשמעותיים בעבודת בית המקדש, בעם ישראל, במצב הרוחני, ואז הגיע סנחריב ורצה להילחם בחזקיה ולכבוש את ירושלים, וכל הצבא שלו נהרג בלילה אחד. במקביל חזקיה היה חולה וישעיה בא להגיד לו שהוא ימות, ובגלל שהוא לא התחתן, ואחר כך הוא קיבל על עצמו כן להתחתן, ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, והוספתי על ימיך 15 שנה. אז למעשה, כן, אם היה צריך למות בגיל, אחרי 14 שנה, אז היה מת בגיל 39, אבל הקדוש ברוך הוא ריחם עליו, הוסיף לו עוד 15 שנה ונפטר בגיל 54. זה 29 שנה שכתובים פה. הגמרא אומרת שבסנהדרין שהיו לו 8 שמות, זאת אומרת, קודם כל השם שלו העיקרי היה חזקיה, למה? כי חזקו היה. היו לו 8 שמות, אומרת הגמרא, פלא יועץ אל גיבור, אבי עצר שלום. בדברי הימים הוא לא נקרא חזקיה, אלא נקרא יהיה חזקיה. חזקו היה. ושם כתוב גם שאמא שלו קראו אביה בת זכריה, בת זכריה, לא אבי. זה אפשר לומר שזה פחות או יותר אותו שם. אבי זה שם של זכר? רגע, אביה? כן. אביה, כן, זה גם שם של נקבה וגם שם של זכר. ראינו שהיה את אביה בן ירובעם, והיה את הבן של רחבעם, שבמלכים הוא נקרא אביאם, ובדברי הימים נקרא אביה. ויש גם אביה, שם של בת, כן. שמות כאלה שהם גם של בן וגם של בת. היום הכל יש, כן, היום הכל יש, אתה לא יודע כבר מי בן, מי בת. תכתבו לך בהזמנה של החתונה, זה וזה מתחתנים. אתה חושב, אתה לא יודע, זה שני זכרים, שני נקבות, זכר ונקבה, מה הולך פה? הכל, לא, אבל זכר ונקבה, אבל אותו שם. כשהוא אומר, דניאל, הוא אומר, אני יודע מה, ירדן, יש כל מיני היום. אני מרחם על הילדים של היום, אני אומר שהם מסכנים, אני אומר שהילדים, הילדים מסכנים, לפעמים ההורים קוראים להם שמות משונים, ואחר כך צוחקים עליהם בכיתה, וההורים לא מבינים את זה. הוא מסתובב, הוא יושב בבית שלו ונתן לו איזה שם ככה מקורי, שם שאף אחד לא חשב עליו, והילד נמצא בכיתה ועושים ממנו חוכה ותלולה, ויש כאלה שיכולים לעשות אפילו חרמות, יעשו עליו בגלל השם שלו. טוב, מה, את השם שלו הוא בחר? מה, הוא החליט לקרוא לעצמו ככה? ואם קראו לו ככה, אז מה, זה אומר שהאישיות שלו היא פחות טובה ממי שסובב אותו? כן, אז זה בעיה, בעיה. אומרים שלא טוב, לא טוב שקוראים שמות משונים. לא קוראים, אפילו אצל החרדים, יש לפעמים שקוראים לילדים שמות ביידיש, על שם הסבא והסבתא, או שמות בערבית, על שם הסבא והסבתא. הוא אומר, אבל למה אתה עושה את זה? למה? היא תסתובב, נגיד, אני יודע מה, יקראו לה סתם, אני לא בא לפגוע באף אחד, אני אתן דוגמה מזה ודוגמה מזה. יקראו לה ג'מילה, כן? היא מסכנה, היא תלך בבית ספר, קוראים לה ג'מילה, מה זה ג'מילה? או קוראים לה קרנדל, מה זה קרנדל? תקראו לה עטרה, מה ערב? זה מוזר, זה מוזר, ברגע שיש לכולם שמות רגילים, פתאום אתה נותן איזה שם. שתי שמות, בגלל הדברים האלה, סופטים שתי שמות. בסדר, טוב. אין לי בעיה שיתנו גם 5 שמות, אבל שלפחות השם שכולם מסתובבים איתו, שיש שם שגרתי, לא שם משונה. השם המשונה הזה לפעמים גורם לילד להרבה הרבה תסכולים, וההורים אפילו לא יודעים. זה יכול לפגוע לו בלימודים, זה יכול לפגוע לו בתפקוד שלו, בקשר שלו עם החברה, בכל מיני כאלה. למה, למה? אתה רוצה לקרוא לו שם של הסבא, של הסבתא? אפשר למצוא תרגום מעברית לשם ולקרוא לו את התרגום העברי. אני לא יודע מה זה, איך התרגום של כל שם, אבל מסתם, לכל שם ערבי או לכל שם אירופאי ביידיש, כמעט לכולם יש גם תרגום בעברית. תן להם שמות בעברית, אל תתן להם שמות כאלה.
בסדר, אני לא אומר, אם אדם נמצא דוגמה, הילדים שלו, כן, הוא חסיד, והילדים שלו נמצאים בבית ספר חסידי, כן? ולכולם יש שמות ביידיש, והוא יקרא לבן שלו או לבת שלו שם בעברית, אז עוד הפעם, אז הוא יהיה שחוק לכולם. וכן להפך, אם יהיה במקומות כאלה שנותנים כולם שמות של לועזיים וכאלה. אבל אם אתה נמצא במקום שנותנים שמות בעברית, תן שם בעברית, למה אתה נותן שמות ב... טוב, מה נעשה, זה... זה רק הכתוב. טוב, אומר, ויעש הישר בעיני אדוני ככל אשר עשה דוד אביו, כן? ויש פה לשון שהיא לא כתובה בשום מלך ממלכי יהודה, ויש אמנם אצל עשה כתוב ויעש הישר בעיני השם כדוד אביו, אבל כאן הוא אומר ויעש הישר בעיני אדוני ככל אשר עשה דוד אביו. אז זה מראה שחזקיה הצליח להגיע לרמה מאוד מאוד גבוהה של צדקות כמו דוד המלך. ובאמת ראיתי שיש דעות במפרשים מי היה יותר צדיק, אם דוד או חזקיה. יש כאלה שרוצים לומר שחזקיה היה יותר צדיק מדוד, כי דוד היה לו את העניין של אוריה החיתי, אבל רוב המפרשים לא סוברים ככה, כי אנחנו אומרים ויעש הישר בעיני השם ככל אשר עשה דוד אביו, אתה משווה את חזקיה לדוד. זאת אומרת שדוד היה מודל לחיקוי, אתה לא יכול לומר שדוד היה פחות צדיק מחזקיה, זה דבר שהדעת לא סובלת אותו. אפילו שלדוד היה את העניין הזה של אוריה החיתי, אבל גם חזקיה בהמשך, כתוב גם שהיה לו גובה לב, הראה לאנשי בבל את אוצרות בית המקדש, שלושה דברים שחכמים לא הודו לו, שלושה שכן הודו לו, שלושה שלא הודו לו, אבל גם אצל חזקיה לא הכל ממש היה חלק, אז לבוא ולומר שחזקיה היה יותר צדיק מדוד, קשה לומר את הדבר הזה. גם אנחנו נראה ש... אבל אני יכול להוכיח שיכול להיות שכן, אני אגיד לך למה. למה? כי אצל דוד היו הולכים להילחם, היו מתים, אצלו אפילו לא הלך להילחם. טוב, קודם כל... אתה רואה. קודם כל, הגמרא שאומרת את זה, הגמרא אומרת שבזמן דוד הכוונה בזמן ששאול היה מלך, לא בזמן שדוד היה מלך, כי אצל שאול היו בעלי לשון הרע. אבל בזמן שדוד המלך הלך, לא כתוב שערכו והפסידו. בזמן של מי? כשהיו מערערים על המלכות שלו אולי. אני לא מדבר על מרד אבשלום. מרד אבשלום זה משהו אחר, מורד במלכות חייב מיטה. אבל כשדוד הלך בעצמו להילחם בכל מיני אומות וניצח אותם, כתוב שהצבא שלו חזר מופסד. בזמן שאול, נכון, בזמן שאול נפלו בגלבוע, זה, בגלל שהיו בעלי לשון הרע. הגמרא קוראת לזה בזמן דוד, בגלל שלמעשה המלך האמיתי באותה תקופה היה דוד. שאול כבר... כשהוא הוא אמר לו, קרא השם את מלכותך, ונתנה לרעך טוב ממכה. המלך האמיתי היה דוד, אבל הוא היה מלך בתואר, לא מלך בפועל, הוא היה נס על נפשו משאול, לכן אומרים, בימי דוד היו נלחמים ונופלים. אבל הכוונה לתקופה של שאול, תקופה של דוד, אנחנו לא רואים שהיו הפסדים לצבא של דוד, להפך, היו רק ניצחונות. דוד ניצח בכל המלחמות, והכין את כל ארץ ישראל לשלמה, שיבוא ויקח אותה מן המוכן. בזמן שאול, שהיו בעלי לשון הרע, היה את דואג, והיה אחר כך גם את אחיתופל, שרצה לעזור לאבשלום להרוג את דוד. באמת, בעלי לשון הרע, זה... כן. שכל הרבנים מדברים, כן. הנה, בתקופת אחאב, לא היו, כולם היו הולכים, כולם היו חוזרים. כי לא היו בעלי לשון הרע, נכון. כי לא היו בעלי לשון הרע. והם משמיעים אותו לתקופה של דוד, הם לא משמיעים אותו לתקופה של שאול. שוב, כי אני אומר, כי בתקופה הזאת כבר דוד היה מלך. המלכות כבר ניטלה משאול וניתנה לדוד, רק שאול לא ידע את זה. שאול החזיק בכיסא כי הוא חשב שהוא המלך. למה שאול התחיל לרדוף את דוד? כי ברגע שהוא נמשך, ברגע שדוד נמשך, שר הרוח השם מעל שאול ועברה לדוד. עכשיו, אמרנו אז שבזמנו הקדוש ברוך הוא הייתה לו דילמה. הקדוש ברוך הוא אמר, שמואל ביקש שלא יאכלו מעשה ידיו בחייו. הוא אמר, כמו שיהושע, כן? משה רצה שהוא יהיה המנהיג אחריו, ויהושע לא מת בזמנו של משה, ככה רצה שגם שאול, כן, שנמשך על ידו, לא ימות בחייו. אמר הקדוש ברוך הוא, מה נעשה? יש פה את הזמן שדוד הגיע כבר להיות מלך. שאול כבר לא יכול להיות מלך. להרוג את שאול אני לא יכול, כי שמואל ביקש שהוא לא ימות בחייו. אם שמואל ימות לפני גיל 52, יגידו, זה איך אתה יודע מה היה איתו. מת בגיל 50 זה מוות של קראת. מה נעשה? אמר נקפיץ זקנה על שמואל
וכששמואל ייפטר בגיל 52, זה יראה כאילו שהוא היה בגיל 70, בגיל 80, יגידו, בסדר, כבר לא מתפקד. כן, נקפיץ עליו זקנה. עכשיו, בשנה וחצי האלה בערך ששאול היה חי ודוד היה מלך במקביל, דוד סבל. אז אומרים בימי דוד, כי דוד כבר היה מלך, המנוחה ניתנה משאול, רק שאול ישב על הכיסא כי הוא חשב שהוא עדיין מלך. זאת אומרת, הוא לא אחז שקרא השם את מלכותך, זה בזמנו. לא, לא, בסדר. יש... בן אדם לא עושה את העבירה ויצא עליו שאלה. אז מי שמסתכל בפירושים יראה. אז אנחנו צריכים להסתכל בפירושים, לא לקרוא את הכתובים ככה בלי להבין. למה אנחנו לומדים פה ומנסים להבין? אנחנו נקרא את הדברים בלי פירושים. איך דיברנו בזמנו על דוד המלך? הרבה אנשים אומרים, בת שבע וככה וככה. אמרתי, רק תקראו פסוקים, תראו שזה לא יכול להיות. אם נהייתה באשת איש, הייתה אסורה לבעל, אסורה לבועל. איך החזיק אותה אצלו? איך יצא ממנה שלמה? שהוא ממשיך דרכו של דוד, ממנה ממשיכה כל מחוז דוד. זה יכול להיות. רק מה, אנשים לומדים את הדברים בשטחיות, עושים אחד ועוד אחד, ועשרת השם יוצא מהם חמש. בסדר. אז אנחנו צריכים לשבת וללמוד, לא? אנחנו צריכים להתייחס לדברים ברצינות. אם אדם מתייחס לתנ"ך כמו שהוא מתייחס לחשבון, להיסטוריה, לגיאוגרפיה, תוצאה תהיה בהתאם. אדם לומד תנ"ך, צריך ללמוד אותו בהמה, ביראה, ברטט ובזיעה, לא לחשוב שהוא בא ללמוד פה עוד איזה ספר של סיפורים לפני השינה. אם מתעמק, יראה שהדברים הם לא בדיוק כמו שהם נראים ככה במבט ראשון. אנחנו באנו לעולם הזה בשביל ללמוד ולהבין. כמה שאפשר, אי אפשר להבין הכל, אין להבין הכל. להבין הכל אי אפשר, אבל לפחות מה שאפשר. אז אומרים המפרשים, כן, שהכתוב משווה את חזקיה לדוד, אז קשה לומר שדוד היה פחות צדיק מחזקיה. בהמשך נדבר גם על המדרגות של הביטחון של דוד ושל חזקיה. אומר, הוא הסיר את הבמות ושיבר את המצבות וחרט את האשרים, את האשרה, סליחה, וחיטט נחש הנחושת, אשר עשה משה, כי עד הימים ההם היו בני ישראל מקטרים לו, ויקרא לו נחושתן. אז פה אנחנו רואים שקרה דבר שלא עשה, מה? כן. זה לא אביב, נכון, אבל מבחינה שהוא היה כמוהו, כביכול, כמו שנגיד, אנחנו אומרים מרנה בית יוסף, כן? מרנה בית יוסף, כן? הוא נקרא מורנו ורבנו. אנחנו למדנו ממנו איזה משהו? לפני כמה זמן הוא היה? 500 שנה, יפה. למה אנחנו קוראים לו מורנו ורבנו? כי אנחנו הולכים בדרכו. אנחנו מחשיבים אותו קרב שלנו, למרות שלא למדנו מאיתו אפילו מילה אחת. אז זהו, אז הוא אומר ש... כביכול הוא היה אביו מבחינה רוחנית, זאת אומרת, אבא שלו הביולוגי, איפה, שתי קצוות. יפה. אבל הוא היה שתי קצוות ממנו מבחינה רוחנית. הוא עשה את כל התועבות. אבל מבחינה, כשאתה רוצה להשוות אותו לדוד, הכוונה שהוא היה ממש כמו דוד. כן, כן. כן, גם אצל עשה כתוב כדוד אביו וגם אחרים, כן. כשרוצים לדבר על מלך שהלך בדרך השם, כן, אז משווים אותו לדוד. כי דוד היה הצדיק שאליו אתה היית יכול, אתה רוצה לשאוף להגיע, רגל רביעית במרכבה, ראש מלכות בית דוד, ממנו בעזרת השם יצא מלך המשיח, ענב שבענבים, שפל שבשפלים, כל מה שעבר עליו, תמיד הודה לקדוש ברוך הוא, צרה ויגון נמצא ובשם השם יקרא, כוסת שעוד עשה ובשם השם יקרא, תמיד הלך עם הקדוש ברוך הוא, גם כשהמוות היה במרחק של סערה ממנו, הוא הפקיד את רוחו בידי הקדוש ברוך הוא. דוד המלך זה דבר שאי אפשר להבין, זה דבר שאדם שהדעת לא יכולה להבין איך אדם כזה סבל כל כך הרבה והגיע לדרגות כל כך נשגבות. פלא גדול, זה דוד, זה אחד הפלאים הגדולים של האנושות, אחד המנהיגים אנחנו רואים אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, לא יודעים תפילה, לא יודעים כלום, אתה תראה אותם ספר תהילים. איך זה? הוא הכניס שם את כל מה שיכול לקרות לעם ישראל, את כל ההסמכות, את כל הצער, את הכל. הכל הוא הכניס בתוך הספר הזה. יש אנשים שלא מבינים מה זה הספר הזה, אבל כשאתה מסתכל, יראה, מזמור דוד, בברכו מפני שאול,
במערה, ובשלוח שאול וישמעו את הבית לעמיתו, ובאחוז אותו פלישתים בגת. אה, דן, עכשיו יש לך זמן לשבת ולהתפלל ולכתוב דברים כאלה. מה אתה מדבר? לא נתפס, לא נתפס. אז אומר פה הכתוב שבניגוד לכל המלכים שהיו לפניו, שעל כל מלך שראינו, ראינו כתוב, רק הבמות לא שרו, עוד העם מזבחים ומקטרים בבמות, חזקיה הצליח לשרש את העניין הזה מן היסוד. אומר, הסיר את הבמות לגמרי, שיבר את המצבות, כל מה שעבדו, גם לשם השם, גם לשם עבודה זרה, קראת את האשרה, ועשה עוד דבר אחד שאף אחד לא עשה לפניו, כיתת את נחש הנחושת. כן? לקח את נחש הנחושת שעשה משה רבנו, ושחק אותו, וזרק אותו לים. למה? אומר, כי עד הימים ההם היו בני ישראל מקטרים לו. הם התחילו לאחוז ממנו בתור עבודה זרה. ויקרא לו נחושתן, אומר פה הרש"י וגם הרד"ק אומרים, מה צורך בזה? אינו אלא נחש נחושת. מה נחושת? והנון הסופית, זה אומר הרד"ק, זה כדי להקטין אותו. מביא פה דוגמה של אישון. אומר, מה זה אישון? אישון זה הגלגל השחור שבעין. למה נקרא אישון? כי כשמסתכלים בו, אדם רואה את עצמו. איש קטן, אישון. אז לכן אומר, כל דבר שרוצים להקטין, מוסיפים לו ו' ונון סופית, וזה מקטין אותו. ילד, ילדון, קטן, קטון, זה. אמר פעם הרב עמנואל תהילה, יש לנו עת, עת לכל דבר, נכון? אומר, איך מקטינים את העת? על ידי העיתון. אדם קורא עיתון, הוא מקטין את הזמן, מבזבז אותו, הופך אותו לכלי אין חפץ בו. דבר שהוא יקר מפז ומפנינים. אין אבדה כאבדה את הזמן. זאת אומרת, העיתון הוא מקטין את הזמן. טוב. שואלים חז"ל, איך ייתכן שהיו עשה והיו יהושפט ובערו את כל האלילים ו... אגב, זה המשנה אומרת שעל נחש הנחושת שהוא כיתת, זה אחד משלושה דברים שחכמים הודו לו, כן? גייר עצמות, אביו על מיטה של חבלים והודו לו, וכיתת נחש הנחושת והודו לו, וגנז ספר רפואות של שלמה המלך והודו לו. אז שואלת הגמרא, איך עשה יהושפט שהיו מלכים צדיקים וקדושים, לא הצליחו להסיר את הבמות? איך חזקיה עשה את הדבר הזה? זאת אומרת, הגמרא, מקום הניחו לו להתגדר בו. זאת אומרת, זה היה כביכול החלק שלו. אבל בכל זאת, השאלה עדיין נשאלת, איך באמת חזקיה הצליח להסיר את הבמות, מה שלא הצליחו קודמיו. על זה ראיתי שיש נציב שמתרץ שני תירוצים. הסבר אחד הוא מביא בחומש דברים, והסבר אחד הוא מביא בשיר השירים. ההסבר שהוא מביא בחומש דברים, הוא אומר שבני ישראל היו כל כך להוטים אחרי הקרבת הקורבנות, ולכן היה קשה להם להתאפק עם ההקרבה של הקורבן עד ירושלים, לכן הם הקריבו אותם בכל מיני מקומות, בנו במות בכל מיני מקומות והקריבו שם הקורבנות. הם היו דבוקים מהקרבה של הקורבנות. מוסיף גם כן שהם חשבו שהקורבנות האלה שהם יביאו לקדוש ברוך הוא יוסיפו להם פרנסה, ולכן היה קשה להם לפרוש מהבמות, כי אמרו, הקורבנות האלה שאנחנו מקריבים יתנו לנו פרנסה, אז מה, עכשיו אנחנו נלך עד ירושלים ונקריב? בינתיים, כל הזמן הזה, מה יהיה איתנו? איך יהיה לנו פרנסה? אבל אומר, כשחזקיה גרם לריבוי התורה, כן, כמו שאנחנו נראה בגמרא, שלא היה תינוק ותינוקת מדן ועד באר שבע, שלא ידעו, שהיו בקיאים בהלכות טומאה וטהרה, אז אומר, ריבוי התורה גרם להם לשפע של פרנסה. ולכן, בגלל שהייתה להם פרנסה בעקבות ריבוי התורה, ממילא כבר היה לא קל להסיר את הבמות. לא היו צריכים כבר להקריב הרבה קורבנות. זה ההסבר שהוא מסביר בחומש דברים. בשיר השירים הוא אומר שבני ישראל, על ידי הקרבת הקורבנות, הייתה להם דבקות בקדוש ברוך הוא. הם הרגישו שהקורבנות מביאים להם דבקות בקדוש ברוך הוא ואהבת הבורא. אז כשבאים עשה ויהושפט ומנסים להפריש אותם מהקרבה של הקורבנות, אומרים להם, אנחנו רוצים להתקרב לקדוש ברוך הוא, מה אתם רוצים להפריע לנו? מה זה? אבל באה חזקיה והרביץ תורה ברבים, כן, בצורה נפלאה ביותר, שלא הייתה עד זמנו, וזה גרם לאנשים לאהוב את הבורא ולהתדבק בו. הם אהבו אותו ונדבקו בו על ידי התורה. ממילא הם כבר לא היו צריכים את הקורבנות. הוא אומר גם כן שרב שקה, כן, שהיה אחד משרי צבאו של סנחריב, בא ומוכיח את חזקיהו על מה? על זה שהוא השיג את הבמות, ובני ישראל עומדים לקדוש ברוך הוא רק בירושלים. כביכול הוא בא ומבקר את חזקיה, כאילו עשית מעשה לא טוב.
מה הביקורת של רב שקה? הרי הבמות נאסרו. אז אומר, גם רב שקה שהיה יהודי מומר, טעה בדבר הזה. טעה וחשב שהקורבנות האלה גורמים לעם ישראל להתקרב לקדוש ברוך הוא, וחזקיהו מחפש שבמקום שיהיה לקדוש ברוך הוא כבוד, הוא מחפש את הכבוד שלו. הוא רוצה שכולם יגיעו לירושלים, כולם יקיבו רק בירושלים, ואז ככה יהיה לו הרבה הרבה כבוד. הוא ממעט כביכול בכבוד שמיים, הוא מרבה בכבודו, ולכן הוא בא וכביכול מוכיח את חזקיה. הוא אומר לו, אתה ממעט כבוד שמיים, ואתה מרבה את כבודך, ואתה חושב עוד שאתה תצליח לנצח את סנחריב? וזה היה הרציונל שהיה מאחורי הטענה של רב שקה, ולכן, כביכול, מי שהיה עד זמנו לא יכל להפריש את בני ישראל מהקורבנות, כי הם הרגישו שזה מקרב אותם לקדוש ברוך הוא, זה גורם להם לדבקות בו. אז איך אתה רוצה שאנחנו לא נדבק בקדוש ברוך הוא? אבל ברגע שהייתה תורה בכמות עצומה, כן, התורה גרמה להם להידבק בקדוש ברוך הוא ולאהוב אותו, ולכן הם כבר לא היו צריכים להקריב קורבנות. מה שאנחנו רואים מזה, שכשאדם אומרים לו לחזור בתשובה, אז הוא חוזר בתשובה מעבירות שהוא עושה. אבל אם יגידו לו על מצוות שהוא עושה שהוא יחזור בתשובה, הוא לא יחזור בתשובה. איך אני אחזור בתשובה על מצווה שאני עשיתי? אני אחזור בתשובה על העבירה שעשיתי, אבל על מצווה שאני עשיתי, איך אני אחזור בתשובה? ולכן, כשרצו המלאכים להפריש את בני ישראל מעבודה זרה, זה היה אפשר. למה? עבודה זרה, יודעים, מקריב לאלוהים אחרים. אבל הבמות שהיו לשם הקדוש ברוך הוא, אז בני ישראל היה קשה להם לפרוש מזה, למה? כי או שהם חושבים שזה מביא להם יותר פרנסה, או שהם רוצים להידבק בקדוש ברוך הוא. איך אתה רוצה שאני אדבק בקדוש ברוך הוא? מה, אתה רוצה שאני אהיה פחות שומר תורה ומצוות? מה זה? זה היה קשה מאוד. עד שבא חזקיה ובכוח התורה הצליח להפריש את בני ישראל מהבמות. שואלים גם כן, למה באמת דווקא חזקיה כיתת את נחש הנחושת ולא קודמיו? אם היו מקטירים לו בני ישראל, אז איך ישבו המלאכים הצדיקים וראו את הדברים האלה מתרחשים ולא עשו שום דבר עד שבא חזקיה וכיתת את נחש הנחושת? ואנחנו רואים שחכמים הודו לו, למרות שעשה את זה משה רבנו, אבל אנחנו רואים שחכמים הסכימו איתו. אז באמת איפה היו כל המלאכים שהיו לפניו? על זה ראיתי כמה תירוצים. תירוץ אחד, שבגלל שהיו כאלה שהיו מסתכלים על נחש הנחושת והיו משעבדים את ליבם לאביהם שבשמיים, אז למרות שהיו אנשים שעשו מזה דבר לא טוב, בגלל האנשים שהתחזקו מהדבר הזה, אז המלאכים לא ביערו אותו, והם התייחסו לדבר הזה של נחש הנחושת כעת לעשות להשם הפרו תורתך. אז לכן הם לא נגעו בו. דבר נוסף ראיתי שאומר שהם חששו שאם יבואו ויחטטו את נחש הנחושת שעשה משה, יבואו מחר אנשים אחרים וינסו לבטל כל מיני מצוות שכתובות בתורה. יגידו, אם אנחנו מתחילים לנגוע במה שמשה עשה, אז היום זה נחש הנחושת, מחר זה יהיו חלקים אחרים מהתורה. אבל בדורו של חזקיה ששמרו את התורה ברמח ושסה בצורה כזאת שלא היה תינוק ותינוק נדן מעל באר שבע שלא יבקינו יכולת בטומאה וטהרה, אז לא היה את החשש הזה שיבואו ויבטלו את התורה. הסבר נוסף, כמו שראינו, שעדיין בזמן חזקיה לא גלו כל עשרת השבטים, חלק מהם אמנם גלו, אבל הגלות הסופית הייתה בשנה השישית למלוכה של חזקיה. אז לכן היו כאלה שהתחילו להגיע לכיוון ממלכת יהודה, כן? כבר פחדו ממה שקורה בממלכת ישראל וניסו להסתפח לממלכת יהודה, והם התחילו לעבוד את נחש הנחושת, כן? זה לא היה לפני זה באמת לא עבדו את נחש הנחושת. מתי התחילו לעבוד אותו? בזמן חזקיה. ומי התחיל לעבוד אותו? אלה שנשארו מעשרת השבטים שעזבו את ממלכת ישראל וניסו להגיע לממלכת יהודה, ולכן כיתת אותו חזקיה נחש הנחושת. והסבר נוסף, שכיוון שנעשה הדבר, הנחש הזה על פי ציווי של הקדוש ברוך הוא, כן? הקדוש ברוך הוא אמר למשה, עשה לך שרף ושים אותו על נס, לכן הם פחדו לנגוע בדבר שנעשה על ידי ציוויו של הקדוש ברוך הוא.
ממשיך ואומר, באדוני אלוהי ישראל פתח, ואחריו לא היה כמוהו בכל מלכי יהודה ואשר היו לפניו. כן, אז פה אומר שחזקיה היה בעל ביטחון גדול מאוד, כן? ולא היה כמוהו בכל מלכי יהודה, לא לפניו ולא אחריו, במדרגת הביטחון. המפרשים שטוענים שחזקיה היה יותר צדיק מדוד, מסתייעים בפסוק הזה, שאומרים, לא היה אחריו כמוהו בכל מלכי יהודה, וגם לפניו לא היו כמוהו בכל מלכי יהודה. אז לכן הם מסתייעים מהפסוק הזה לשיטתם שחזקיה היה יותר צדיק מדוד. אבל הרד"ק אומר שאין להוכיח מכאן שחזקיה היה יותר צדיק מדוד, או בעל מדרגה של ביטחון יותר מדוד, כי מה שכתוב בפסוק זה ואחריו לא היה כמוהו בכל מלכי יהודה. אומר, דוד ושלמה לא היו מלכי יהודה, הם היו מלכי יהודה וישראל. מלכי יהודה היו ממתי? מחלוקת המלוכה, מרחבעם. מאז היו מלכי יהודה ומלכי ישראל. זאת אומרת, כשאתה לוקח את מלכי יהודה, מרחבעם והלאה לא היה גדול כמו חזקיה במידת הביטחון. אבל דוד ושלמה, הם לא היו מלכי יהודה, הם היו מלכי יהודה וישראל. ולכן, עליהם לא נאמר, כן, לא, ההשוואה הזאת לא מתייחסת אליהם. ההשוואה הזאת של חזקיה, של מדרגת הביטחון שלו לשאר מלכי יהודה, היא מתייחסת לכל המלכים שמלכו מזמן שנחלקה המלוכה. כמוהם, כן, כמוהם לא היה מישהו בעל ביטחון כמו חזקיהו. חז"ל אומרים שהיו ארבעה מלכים, מה ששאל זה לא שאל זה, כן? דוד אמר, ארדוף אויבי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. עשה אמר, אני אצא למלחמה ואתה, הקדוש ברוך הוא, תבוא ותנצח בשבילי את האויבים. יהושפט אמר, אני אומר שירה, אני אומר שירה ואתה תנצח לי את האויבים. וחזקיה אמר, אני ישן על עמיתתי ואתה תעשה בשבילי את כל העבודה. בליל הסדר היה, בליל הסדר, עשו את ליל הסדר ואז נהרג כל הצבא של סנחריב ואחר כך הרגו אותו גם הבנים שלו. יש מחלוקת בין המפרשים, מי היה בעל ביטחון יותר גדול, דוד או חזקיה? לכאורה, חזקיה לא עשה שום השתדלות, אני ישן על המיטה ואתה עושה בשביל את כל העבודה. דוד, ירדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם. לכאורה, חזקיה היה בעל המדרגה של הביטחון הכי גדולה מבין כל הארבעה האלה. ככה באמת יש מספר מפרשים שסוברים ככה, אבל רוב המפרשים אומרים שההפך הוא הנכון. דוד המלך היה כל כך בעל ביטחון מהקדוש ברוך הוא, וכל כך היה מחובר אליו, וכל כך ידע שכל מה שהוא עושה זה לא ממנו למקדוש ברוך הוא, ולכן הייתה לו את האפשרות ללכת, לרדוף, להילחם, להרוג, ועדיין להרגיש שהוא לא עשה שום דבר. ואנחנו רואים שדוד אומר בעצמו, כי לא בקשתי אבטח לחרבי לא תושייני. מצד אחד אומר, ארדוף אויביי ואשיגם ולא אשוב עד כלותם, מצד שני אומר, כי לא בקשתי אבטח לחרבי לא תושייני. אלא היה בעל מדרגה של אמונה כל כך בקדוש ברוך הוא, שאפילו שהלך ורדף ונלחם והרג, וחז"ל אומרים, היה הורג 800 במכה אחת, והיה מצטער על עוד 200, היה כתוב, בחי אחד ירדוף אלף ושניים מן איסור ובבה, יצא בת כה ואמרה, רק בדבר אוריה החיתי. בגלל אוריה הורידו לך מאלף ל-800. אתה תהרוג רק 800 במכה אחת, לא אלף, רק 800. איפה אנחנו ראינו מישהו שהרג 800 במכה אחת? 8 במכה אחת אנחנו לא ראינו מישהו שהצליח להרוג. אבל דוד המלך היה בעל מדרגה כל כך גדולה, שלא גבה ליבו ולא רמו עיניו, אפילו שהוא עשה את כל המלחמה בידיו, כן? הוא ידע שכל מה שיש לו זה מהקדוש ברוך הוא. כמו שאמר, כי ממך הכל ומידך נתנו לך. עשה כבר היה במדרגה קצת יותר נמוכה, אמר, אני אלך למלחמה. אם אני ארדוף, אני כבר חושב שעשיתי משהו מעצמי. וזה עזר לי להביא את הניצחון, שאני עזרתי לקדוש ברוך הוא לנצח. אמר, אני רק הולך למלחמה, אני לא עושה בעצמי את המלחמה, כי אז אני אחשוב שאני עשיתי משהו. יהושפט אמר, אני גם לא עושה את זה, אני רק אומר שירה. אני עושה את ההשתדלות הזאת, להגיד שירה, אני מתפלל לקדוש ברוך הוא. חזקיה אמר, אני גם שירה לא אומר, אם אני אגיד שירה, אולי אני אחשוב שאני, יש לי איזה חלק מהניצחון. לכן אני פסיבי לחלוטין, אני ישן על המיטה, לא עושה שום השתדלות. למה? פחד שאם יעשה קצת השתדלות, כבר יהיה לו איזה פגם בביטחון. אנחנו רואים בהמשך, שכשבא ישעיה ואומר לחזקיהו, מת אתה ולא תחיה, אז כתוב שם שחזקיהו התפלל לקדוש ברוך הוא ואמר לו, זכור את אשר התהלכתי לפניך באמת ובתמים, והטוב בעיניך עשיתי,
ויף חזקיה בכי גדול, וניסה להזכיר את הזכויות של עצמו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, וגנותי על העיר הזאת להושיעה, למעני ולמען דוד עבדי. לא תחשוב שבגלל הזכויות שלך אני אציל את ירושלים ואתה תשאר חי. אני אציל את ירושלים ואתה תשאר חי למעני ולמען דוד עבדי. למה? דוד היה במדרגה של ביטחון שאנחנו לא יכולים להבין אותה. עכשיו, כן, היה את הסיפור הזה עם הטילים מחוץ לארץ, כן? כבר אנשים אמרו, כן, עשינו, לא עשינו, המערכות הצליחו לבלום והכל והכל. היו כאלה שאמרו שבאמת היה פה נס גדול, כי לבלום את הטילים בצורה של 99.5% זה נגד כלל ההסתברות. גם המערכות של בלימת טילים יכולות להגיע לסביבות 90% או משהו כזה. היו כאלה שהבינו את גודל הנס, יש כאלה שהבינו אותו קצת, יש כאלה שהבינו אותו יותר, תלוי. אבל דוד המלך היה הולך למלחמות, עושה, הורג, הכל, ועדיין היה יודע שהכל זה ממנו, ואם הקדוש ברוך הוא לא יעזור לו, הוא לא יוכל לנקוף אצבע. אם הקדוש ברוך הוא ירצה לעזור לו, אז הוא... סליחה? המלחמות של דוד היו בדרך כלל מלחמות מצווה. המלחמות של דוד בדרך כלל היו מלחמות של מצווה. סליחה? כן, כן, אני מדבר רק על האמונה של דוד שהוא לא ייחס לעצמו את הניצחון. הוא ייחס לקדוש ברוך הוא את הניצחון. הוא לא אמר, אני הלכתי, איך אומרים, באתי, ראיתי, ניצחתי. היה איזה מישהו שאמר, אני לא זוכר מי. לא אני. אני לא כלום. אני שום דבר. אני רק חייל על השחמט. הקדוש ברוך הוא מזיז אותי מפה לפה, אני כמו בובה על חוט. וזה קשה, זה קשה. כי הוא הולך, הוא הורג, הוא מתאמץ, הוא נלחם. אדם שהוא לא בעל מדרגה כזאת, יכול להתגנב לו איזה משהו, אני אומר, עשיתי, אה? מעשה ידי להתפאר. מי שגרם אותה. דוד היה כל כך כל כך בטוח בקדוש ברוך הוא, שלא שם ממנו כי הוא זה. ולכן דוד, רגל ירית במרכבה, דוד מכניס חי וקיים, זה... היה דוד המלך. אבל אומר שחזקיה הגיע למדרגה גדולה מאוד של ביטחון שלא הייתה לא כמו בכל מלכי יהודה. מוסיף ואומר, וידבק באדוני, לא שר מאחריו, וישמור מצוותיו אשר ציווה אדוני את משה, והיה אדוני עמו בכל אשר יצא ישכיל, וימרוד במלך אשור ולא עבדו. אז מכיוון שחזקיה היה ההפך הגמור של אחז, שאחז הלך ועשה את כל מה שאפשר כדי להכניס את הקדוש ברוך הוא, וניסה למעט את הרוחניות בעם ישראל בכל דרך אפשרית. חזקיה שהיה הפוך ממנו, והלך וליקד תחתיו את כל עם ישראל, והחזיר אותם, ופתח את שערי בית המקדש, וחידש את העבודה, וגרם לכולם לעשות פסח ציבורי, שלא היה הרבה זמן כמוהו. אמנם הוא עשה את זה ביהודלת באייר, בגלל שהיו בבני ישראל הרבה אנשים שהיו טמאים, ובגלל שהיו כל מיני... ציורים של תועבות בבית המקדש, והיו צריכים שם לסדר את כל העניינים והכל, ולא הספיקו לעשות את כל זה בזמן הקצר שהיה מאז שהוא עלה למלוכה עד שהגיע פסח. ובירושלמי אומר שמצאו שם גם את הגולגולת של הרבנה, שאומרים שזה היה הרבנה שמכר לדוד את הגורן, שאומרים שזה היה סבא שלו, אז מצאו שם את הגולגולת, והיו צריכים לפנות אותה, והיו צריכים לספור 7 ימים של טהרה והכל, אבל הוא ניסה לקרב את בני ישראל לקדוש ברוך הוא בכל דרך אפשרית, הסיר את כל הבמות, הרס את כל המצבות, שבר את כל האשרות, כיתת את נחש הנחושת, את כל מה שהיה באפשרותו לעשות כדי לפאר ולרומם את שמו של הקדוש ברוך הוא, הוא עשה. והרבה תורה בישראל בצורה נוראה, כמו שחז"ל אומרים, חובל עול מפני שמן, חובל עולו של סנחריב, מפני שמנו של חזקיה, שהיה דולק בבתי כנסיות ובתי מדרשות. אז לכן, מה קרה? לכן, והיה השם עמו. לא כמו אבא שלו שקיבל על הראש מרצין מלך הרם ומפקח בן רמליהו והרגו ממנו ושברו ממנו ונהרג לו גם הבן הבכור שלו ואחר כך הוא היה צריך להשתעבד למלך אשור כדי להינצל מרצין מלך הרם ופקח בן רמליהו. הוא החליף צרה בצרה כי מלך אשור, כן, ברגע שהוא השתעבד לו אז מלך אשור בא והתחיל לנגוס פה חלקים בארץ ישראל. כל זה אצל חזקיה היה בדיוק ההפך הגמור. אומר, ויהיה השם עמו, בכל אשר יצא ישכיל, כן? אומרים פה המפרשים, בכל אשר יצא, ואיזה מלחמה שהלך לנצח,
אז ניצח, השכיל, הצליח, אומר הרד"ק, אומר המצווה דוד, אומר שהמצליח נראה לבריות כאילו הוא עושה מעשיו בהשכל. זאת אומרת, האדם שמצליח, אומרים הבריות, למה הוא מצליח? כי הוא יש לו שכל, הוא עושה את כל מה שהוא עושה על ידי שיש לו שכל. אז חזקיה שהלך עם הקדוש ברוך הוא עד הקצה האחרון, זכה להצלחות בלתי נתפסות בכל קנה מידה, גם במישור הרוחני וגם במישור הגשמי. כל מלחמה שהלך להילחם, ניצח. ואומר, וימרוד במלך אשור ולא עבדו. אבא שלו השתעבד למלך אשור, הוא פרק מעליו את העול של מלך אשור. ההפך הגמור, ככל, כי בניגוד לאחז שהתרחק מהקדוש ברוך הוא במידה קיצונית וחטף על הראש גם מבחינה גשמית ברכוש שלו ובאנשים שלו וזה שהוא נהיה עבד למלך אשור, אז חזקיה הפוך, הצליח לנצח במלחמות והצליח למרוד במלך אשור, שבזמנו אשור הייתה ממלכה מאוד גדולה ששלטה על כל המזרח התיכון המוכר ואפילו על חלקים יותר נרחבים, אפילו חלק מאירופה ואפריקה. ואומר, הוא היכה את פלישתים עד עזה ואת גבוליה ממגדל נוצרים עד עיר מבצר, כן? אז אומר, שלא יחשבו שהוא היה רק עסוק בתורה ולא הייתה לו אפשרות להילחם, אלא אומר, היכה את פלישתים עד עזה, כן? ואת גבוליה, את כל הערים החשובות והחלשות, לא משנה, הערים קטנות, ערים גדולות, אומר, ממגדל נוצרים עד עיר מבצר, כן? בלשון הזאת נתקלנו בפרק הקודם, שכתוב שהיו עושים עבודה זרה, כן? בפרק י"ז פסוק ט' כתוב, ויבנו להם במות בכל הערים ממגדל נוצרים עד עיר מבצר. אז שם הסברנו מה זה במגדל נוצרים. המקומות הקטנים, הפשוטים שהיו משמשים סוכות לכרמים וכאלה, מקומות שלא גרים בהם, זה נקרא מגדל נוצרים. ועיר מבצר זה המקומות החזקים, המבוצרים. אז כאן אומר שהצליח לנצח את כל פלישתים ולכבוש שם את כל השטח שלהם, וגם במקומות הקטנים והחלשים, וגם במקומות החזקים והמבוצרים. זה, כל זה זכה בגלל שהיה נאמן לקדוש ברוך הוא, והוא המחיש לנו מעבר לכל ספק שכשעם ישראל היה במדרגה רוחנית גבוהה, אז הם זכו גם כן לרווחה גשמית, אבל ברגע שעם ישראל התרחק מקדוש ברוך הוא, אז הם התחילו להסתבך מבחינה גשמית והתחילו לסבול מכל מיני אויבים ומציקים. פה אומרת הגמרא בסנהדרין, דף צדיק דלת עמוד ב', כן? אומרת הגמרא, והיה ביום ההוא יסוסו בו לא מעל שכמך ולא מעל צוואריך וחובל לו מפני שמן. אמר רבי יצחק נפחה, חובל ראש של סנחריב מפני שונו של חזקיהו שהיה דולק מפתק מפני דודי מדרשות, מעשה נעץ חרב על פתח בית המדרש, ואמר כל מי שאינו עוסק בתורה ידקר בחרב. בחרב זו, בדקו מדן ועד באר שבע ולא מצאו עם הארץ, מגבעת ועד אנטיפרס ולא מצאו תינוק ותינוק את איש ואישה שלא היו בקיאים בהלכות טומאה וטהרה. כן, הוא אומר פה מגבעת ועד אנטיפרס, זה מה שהגמרא אומרת גם על תלמידי רבי עקיבא, שהיו לו 12,000 זוגות של תלמידים, מגבעת ועד אנטיפרס, וכולם מתו בפרק אחד, שלא נהגו כבוד זה בזה. הוא אומר, הייתה רמה מאוד מאוד גבוהה של תורה בזמנו של חזקיהו, ולכן לא היו צריכים לפחד מסנחריב, למרות שהוא בא עם כל הצבא של כל המדינות שהוא כבש, והיה צבא גדול מאוד, 185,000 מפקדים, ולכל אחד מהם היו לפחות 2,000 חיילים, ואת זה מדייקים ממה שאמר רב שקל חזקיה, אמר לו, אתן לך 2,000 סוסים, אם תמצא 2,000 רוכבים לרכוב עליהם. זאת אומרת, לומדים מזה הקטן שבמפקדים היו לו 2,000 חיילים. אז אם נכפיל 185,000 רק ב-2,000, נגיע כבר לכמה מיליונים טובים, אם לא יותר. כל זה זכה חזקיה בגלל שהרבה את התורה בצורה משמעותית בעם ישראל. פה בדברי הימים, כן, יש גם כן שלושה פרקים שמתייחסים לחזקיה.
ממש ככה, הפרקים האחרונים של דברי הימים, יש פה התייחסות לחזקיה, אחר כך ליושיעה, ולמלכים האחרונים של עם ישראל, וזהו, ולחורמן. אז הוא מספר פה בפרק כ"ט, דברי הימים ב' פרק כ"ט, אומר, שאומר, חזקיהו מלך בין 25 שנה ו-29 שנה מלך בירושלים, שם אמרו אביה בת זכריהו, ויעש הישר בעיני אדוני כפי אשר עשה דוד אביו, ובשנה הראשונה למולכו, בחודש הראשון, פתח את דלתות בית אדוני ויחזקם. הכתוב שהביא פה את הכהנים ואת הלוויים, ואמר להם שיוציאו את כל הדברים של העבודה זרה מבית המקדש, כי מעלו אבותינו ועשו הרע בעיני אדוני אלינו, ויעזבו ויסבו פניהם ממשכן אדוני ויתנו עורף. אומר, גם סגרו דלתות האולם, ויחברו את הנרות וקטורת לא יקטירו, ועולה לא יעלו בקודש של אלוהי ישראל. ואז הוא אומר, בגלל זה נהיה כעס גדול על יהודה וירושלים, ואומר, נפלו אבותינו בחרב, בנינו ובנותינו ונשינו בשבי, נפלו על זאת. לחזקיה היה אח גדול, שנהרג על ידי אחד מגיבורי פקח בן רמליהו, היה לו עוד אח, שביחד איתו העבירו אותם באש, רק חזקיה ניצל בגלל שאימא שלו סחה אותו בדם של סלמנדרה. בקיצור, עשו הרבה הרבה דברים להכעיס את הקדוש ברוך הוא. ולכן אמר להם, חזקיה אמר, עתה עם לבבי לכרות ברית לאדוני אלוהי ישראל וישוב ממנו אחרון אפו. לכן ביקש מהכהנים והלוויים שלא יתרשלו ולא יתעצלו, אלא שיקומו ויסדרו ויארגנו את בית המקדש, יתקנו כל מה שצריך לתקן, ינקו כל מה שצריך לנקות, ויחזירו את העבודה למקומה. אז פה אומר, ויאספו את אחיהם, ויתקדשו, ויבואו כמצוות המלך בדברי אדוני, לטהר בית אדוני, ויבואו הכהנים לפנים הבית אדוני לטהר, ויוציאו את כל הטומאה שמצאו בהיכל אדוני לחצר בית אדוני, ויקבלו הלוויים ויוציאו נחל כקטרון. חוץ לאמר, הוציאו את כל הדברים של העבודה זרה והשיקוצים שהיו שם, כל הדמויות שם שהיו חקוקות על הקירות, ככה אומר פה פירוש המיוחס לרש"י, אומר שהיו כל מיני צורות של צלמים של עבודה זרה שעשו שם על הקירות של בית המקדש, את כל אלה גירדו, ויחלו באחד לחודש הראשון לקדש, כן, בראש חודש ניסן התחילו לקדש, וביום 8 לחודש, בחטא בניסן, באו לאולם אדוני, ויקדשו את בית אדוני לימים 8, כן, עוד 8 ימים לקח להם לסדר את הכל, וביום 16 לחודש הראשון, כאילו, כן, הגיע על ט"ז בניסן, ואז גמרו לסדר את הכל, ואז באו לחזקיה, אמרו לו, טיהרנו את כל בית אדוני, את מזבח העולה, את כל כליו, את שולחן המערכת, את כל כליו, את כל הכלים אשר הזניח המלך אחז במלכותו במעלו, הכנו והקדשנו, ואינם לפני מזבח אדוני. אמרו לו, עכשיו הכל מוכן, עכשיו אפשר ככה לחגוג את חידוש העבודה של בית המקדש. אז אומר, הביאו 7 פרים, 7 אלים, 7 כבשים, 7 שעירים לחטאת. למה? כי היו פה בארץ ישראל רק 7 שבטים, כל השאר כבר גלו. ראובן, גד, חצי שבט מנשה, זבולון ונפתלי, אלה גלו בשתי הגלויות הראשונות של 10 השבטים, ונשארו כל השאר פה בארץ ישראל, היו 7 שבטים, ולכן הביאו 7 פרים, 7 אלים, 7 כבשים, 7 שעירי עזים, לכפר על כל העוונות של 7 השבטים שעדיין נשארו כאן. ואומר, וישחטו הבקר, ויקבלו הקונים את הדם, ויזרקו המזבחה, וישחטו האלים, ויזרקו הדם, וישחטו הכבשים, ויזרקו הדם המזבחה, ויגישו את צירי החטאת, וישחטו, ויחטו את דמם המזבחה. ואז אומר, ויעמד את הלווים את אדוני במצלתיים, בנבלים, וכינורות, במצוות דוד, וגד חוזה המלך, ונתן הנביא, כי ביד אדוני המצווה ביד נביאיו, ויעדו הלווים בכלי דוד, והכהנים בחצוצרות. בקיצור, התחילו לשיר שם, לשמוח, והייתה שם שמחה גדולה. אחרי 16 שנה שבטלה עבודת בית המקדש על ידי אחז, סוף סוף בא מישהו והתחיל לסדר את כל העניינים. אומר פה שהתחילו להעלות את העולות, ואז התחילו חצוצרות, וכל הקהל משתחווים, והשיר משורר, החצוצרות מחצרים הכל עד לכלות העולה, כן, היו שם תוקעים בחצוצרות, שרו ואמרו את כל מה שאומרים כל יום, הודו לאדוני קראו בשמו, כן, כל מה שאומרים שם עד שם בנביאי אל תראו, כל זה אמרו שם בזמן השמחה הזאת שהייתה על חידוש עבודת בית המקדש. ואמר להם עכשיו, אומר, ויען יחזקיהו ויאמר, עתה מילאתם אתכם אדוני, גושו ויביאו זבחים ותודות לבית אדוני, ויביאו הקהל זבחים ותודות וכל נדיב ולב עולות, הם התחילו להביא קורבנות תודה. אומר, ויהי מספר העולה אשר הביאו הקהל, כמה עולות הביאו? 70 אלים, 100 כבשים,
200 לעולה לאדוני, כל אלה, והקודשים אומר, בקר 600 וצאן 3,000, רק אומר שהיו מעט כהנים שלא יכלו להשתית את כל העולות, ולכך עזרו להם גם הלוויים להשתית את העורות. ואומר, וישמח חזקיהו בכל העם על היכין אלוהים לעם, כי פתאום היה הדבר, בזמן קצר, תוך חודש אחד, פתאום, כן, התהפך כל המצב מהקצה לקצה, ובמקום שבית המקדש שיהיה סגור וזנוח, ותהיה בו עבודה זרה, פתאום הכל יסתדר ויתארגן, וחזרו בחזרה להקריב את התמיד, לעלות עולות, להקריב שלמים, להדליק את המנורה, לעשות הקטורת, כל הדברים האלה הסתדרו תוך זמן קצר. והשלב השני היה, כן, אחרי שחידשו את עבודת בית המקדש, אז אומר, וישלח יחזקיהו על כל ישראל ויהודה, וגם אגרות כתב על אפרים ומנשה, לבוא לבית אדוני בירושלים, לעשות פסח לאדוני אלוהי ישראל. אמר, עכשיו אנחנו, כן, חידשנו את העבודה של בית המקדש, עכשיו נבוא ונעשה גם קורבן פסח. כן, כל בני ישראל יבואו לעלות לרגל, להקריב את קורבן הפסח. ואומר פה, ויבעץ המלך ושריו וכל הקהל בירושלים, לעשות הפסח בחודש השני. כן, עשו אותו בחודש אייר. כי לא יכלו לעשותו בעת ההיא, כי הכהנים לא התקדשו למדי, והעם לא נאספו לירושלים, כן? לא היו מספיק כהנים כדי שיוכלו להקריב את קורבן הפסח, וגם לא נאספו העם לירושלים, כן? עדיין היו רחוקים מדי. ובאמת החליטו לעשות את הפסח הזה בפסח שני, ואומר, וישר הדבר בעיני המלך ובעיני כל הקהל, ויעמידו דבר להעביר קול בכל ישראל, מבאר שבע ועדן, לבוא לעשות פסח לאדוני אלוהי ישראל בירושלים, כי לא לרוב עשו ככתוב, כן? ואם אנחנו נחשוב על זה, אז יכול להיות שאולי לממלכת יהודה היו כמה שנים, 16 שנה של אחז, שלא עשו פסח בירושלים, אבל היו מעשרת השבטים הרבה אנשים שכבר יותר מ-200 שנה לא עשו פסח בירושלים, הם כבר לא בכלל היו מחוברים לבית המקדש. בית המקדש בשבילם היה איזה משהו שלא קשור אליהם, לא מדבר אליהם, לא חלק מהם. ופתאום ככה בא חזקיהו והבעיר את הניצוץ הזה, וזה לא היה קל, כי אחרי שבמשך כל כך הרבה זמן הם התרגלו לחיות במנותק מבית המקדש, פתאום לבוא ולהתחיל הכל מההתחלה, כמו בימים הטובים לפני חלוקת המלוכה, זה היה דבר שהוא לא היה כל כך קל. על כל פנים, חזקיה שלח אגרות, כן, לכל רחבי ישראל, שכל מי שרוצה יבוא ויעשה פסח בבית המקדש. אז אומר, וילכו הארצים באגרות מיד המלך ושריו וכל ישראל ויהודה, וכמצוות המלך לאמור, בני ישראל, שובו אל אדוני אלוהי אברהם ויצחק וישראל, וישוב אל הפלטה הנשארת לכם מכף מלכי אשור, כן? אז אמרו, כן, כל הארצים אמרו, לבני ישראל אמרו שיחזרו בחזרה לקדוש ברוך הוא וישוב אל הפלטה הנשארת לכם מכל מלכי אשור. כן, אומר, לפחות ירחם עליכם שלא תגלו גם אתם. ואומר, ואל תהיו כאבותיכם וכאחיכם אשר מעלו באדוני אלוהי אבותיהם ויתנים לשמה כאשר אתם רואים, כן? תלמדו ממי שגלה כבר ואל תהיו כמוהם, הם היו מנותקים מהקדוש ברוך הוא, לכן גלו. אתם עוד נשארתם פה, כן? קיבלתם עוד מועד ב', אל תנצלו אותו לרעה, לבזבז אותו, אלא... מישהו הגיע? מי? אז למי הוא מחכה? טוב. מחכה לי עד אחד. אני צוחק. אמר, אתה אל תקשו אורפכם כאבותיכם. הנה הוא הגיע. שרי משרי הפניו. הוא אומר, לא נעים לו ממני. והוא באחד ומי ישיבנו. אומר, אז אמרו, בואו לבית המקדש אשר הקדיש לעולם ועבדו את אדוני אלוהיכם וישוב מכם חרון אפו. כן? אומר פה שאולי הקדוש ברוך הוא ירחם על אלה שגלו ואולי יחזיר אותם. אז אומר פה שהיו כאלה שהיו משחיקים ומלעיגים בהם, כן? באפרים ומנשה בזבולון, אך אנשים מאשר ומנשה בזבולון נכנעו ויבואו לירושלים. כן? הוא אומר שגם ביהודה הייתה יד אלוהים לתת להם לב אחד לעשות מצדם אחד לשרים בדבר אדוני. כן? כולם ביהודה היו מאוחדים כן לעשות את הפסח. ויאספו ירושלים עם רב לעשות את חג המצות בחודש השני קהל לרוב מאוד.
ויקומו ויסירו את המזבחות אשר בירושלים, שהיו עובדים מהם עבודה זרה, או שהיו מקריבים מהם לקדוש ברוך הוא, ואת כל המקטרות יסירו וישליכו נח על קדרון, וישחטו הפסח ב-14 לחודש השני, כמו היום. והכהנים והלוויים נכלמו ויקדשו ויביאו עולות בית אדוני, ויעמדו על עומדם כמשפטם כתורת משה, הכהנים זורקים את דם יד הלוויים. כי רבת בקהל אשר לא התקדשו, כן, הרבה עדיין לא היו טהורים, ואומר, כי מרבית העם רבת מאפרים ומנשה, יששכר וזבולון, כן, אלה מעשרת השבטים שעדיין נשארו פה, לא יטהרו, כי אכלו את הפסח ולא ככתוב, כן, אכלו את הפסח בטומאה, כי התפלל חזקיהו עליהם לאמור, אדוני הטוב יכפר בעד. אמר שהשם יסלח להם שאכלו אותו בטומאה. כל לבבו הכין לדרוש האלוהים, אדוני אלוהי אבותיו, ולא כתרת הקודש, וישמע אדוני חזקיהו וירפא את העם, ויעשו בני ישראל הנמצאים בירושלים את חג המצות 7 ימים בשמחה גדולה, למרות שזה היה פסח שני, עשו אותו 7 ימים, והיללו לקדוש ברוך הוא יום יום, הלווים והכהנים לעוז לאדוני, ואומר אחר כך עשו עוד 7 ימים של שמחה, ואומר חזקיהו מלך יהודה הרים לקהל 1,000 פרים ו-7,000 צאן, והשרים הרימו לקהל פרים 1,000 וצאן 10,000, והתקדשו כהנים לרוב, וישמחו כל קהל יהודה והכהנים והלווים וכל הקהל הבאים מישראל והגרים הבאים ארץ ישראל ויושבים יהודה, ותהי שמחה גדולה בירושלים, כי מימי שלמה בן דוד מלך ישראל לא כזאת בירושלים, לא היה פסח ציבורי כזה מזמן שלמה המלך. ויקומו הכהנים הלווים ויברכו את העם וישמע בקולם ותבוא תפילתם למעון קודשו לשמיים. זה אומר קרה בי"ד באייר, כמו עכשיו בא חזקיה ועשה פסח ציבורי לעם ישראל אחרי הרבה שנים שעשרת השבטים לא ידעו מה זה פסח, מה זה בית המקדש, ואחרי 16 שנה שאחז השבית את מלאכת המקדש מכל וכל והכניס בה עבודה זרה ועשה הרבה תועבות, בא חזקיהו והצליח לקרב את כל עם ישראל לאביהם שבשמיים, וזכרו בזמנו לרוב טובה וברכה, יהי רצון שאנחנו גם כן נזכה לקיים את מה שנאמר, אם בחוקותיי תלכו, ונזכה לכל הטובות שכתובות בתורה ולביאת המשיח, אמן כן יהי רצון. ברוכים תהיו, בכבוד הרב. למה שלחתי אותך על הרב? כי אח שלחתי את זה.